ותלמוד ותום תענית סקזנה ותנשניה אתת מסיץ, מסיץ אדר, עוד שנזבש נאי סלווה. קקנא סטופאית, מסיץ אדר, נדה דבבית ורדסת, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. יש לי פירי ודית אתי סלווה, תלמוד נם גברי תק, רדסט פורים, נה... אגרנית שוויצה נדין פורים נורדסט פורים רס פספרניה יצה נביס מסיץ אדר טריצי דניה מסיץ אדר נדה רדה וצה. יטה עוד שנשא בייביש. פסמטריטי דרוגיך מסיץ אב. נפרמיר מסיץ תשרי. מסיץ תשרי תם פצציפה לבינה מסיץ את הפרזנית שנדניה. ונעשייסט סיימפ דני סוכות, תבוסי דני סוכות, תבדי אספרה. שמיני עצרת, אי שמחה תורה. יום כיפור, איכנוני יום כיפור, דבדני הראש השנה. פצצצ'י פלפול מסיץ את הפרזנית שני דני, איכה קי פרזנית שני דני, איסטוצ'ני כתורי הבלי עצה תורה. תקי פרזנית שני דני, כתורי, תורה, נפיסנב תורה, אשתונה דיך פרזנבית. ניק דיני נפיסנב. ‫כן נסטופאית מסיץ תשרי, ‫נדדה דבבית איברדס תשתו אישתו ‫ווס מסיץ תשרי, ‫איבלע יצא רדס תני מסיץ. ‫תקוב עניין. ‫אונס נסלדו שאי מסיץ בולית מסיץ ניסן. ‫בניום מבולי מתמיד שאית, ‫ווסים דני פסח. ‫ניק דנינא פיסנשטופסיה, ‫טריצי דניה מסיץ הניסן, ‫איבלע יצא אסובי רדס תני דניה. ‫אילי מסיץ כסלו, ווסים דניה חנוכה. Когда есть праздничные дни, мы радуемся в этот праздничный день. Но нигде не написано, что радость какой-то праздничный день распространяется по всему месяцу. Тем более Пурим. Это самый короткий праздник среди всех еврейских праздников. Это всего лишь одна сутка. И это праздник, который о нем мы вторыми не читаем. Это праздник, который его установили наши мудрецы и в годы Мордыхай и Эстер. Как же тогда Праздник, самый короткий праздник в год, праздник, который установили мудрецы, имеет такой огромный сил, что он влияет на все остальные 29 дней этого месяца, такой факт, который отсутствует и в других праздниках, праздники, источник который является Тора, и праздники, которые занимают больше дней, и вместе с тем, здесь мы говорим, как наступает месяц а дар мы добавляем и в радости, а в других праздниках этого нет. То, что особо интересно, некоторые думают, что это красивый лозунг, как наступает месяц а дар добавляем в радости, давайте будем танцевать. Это гораздо более глубокий. написанный в Шулхана Рух, известная вещь, שתו איברייסקי נרודי מי תקוי סדרו ואיכרו שאי שסטי אב מסיץ אדר שתו בייס לי ויסטו איברי קקוייתא יורידיצ'סקי ייסוד אבני פרוצדורה און דולג'נס תרצה שתו בענה פריזשלה אימין אב מסיץ אדר פסקול כבש מסיץ אדר נוסית סיבייה אסובי פדירשקה אסובי חרו שאי שסטי דלע איברייסקי ונרודא. יסטי שוע דין זקון не очень распространенный, не настолько актуальный в наших времен. Непис шуухарух -А так. если есть человек, который должен отправляться в командировке, и он будет в день Пурим в такое место, где там он не сможет послушать Мегила. как ему, ему исполнять это ми? остальные заповеди Пурим он может исполнять через кого-то, הפוסטים, עונמוז'ת נזנצ'ת שלנה סמיה, שטעני בודו את הדלת משלוח מנות, אני בודו את פדרית, משלוח מנות, דרוגים לודי ככיבו פסלניקי. עונמוז'ת נזנצ'ת שלנה סמיה, שטעני בודו דבת מתנות לאביונים, וככיבו פסלניקי, ככיבו פריץ תביטלי. תראפיז הפורים, עונמוז'ת פרוויסטית, תאם גדיון יסט. נו מגילת תאם, עונמוז'ת סאם צ'טעת מגילה. וטעו אימסתא גדיון, בודית נחדית סביב פ Не будет синагога, не будет меня, не будет, где слушает Мегила. Что ему делать? Написано в Шлухана Рух, что в такие случаи он может, перед тем, что он отправляется на свою поездку, он может приходить в синагогу, попросить у человека, который умеет читать Мегила, сказать «дели меня одолжение, прочитай передо мной Мегила». Если уже наступал месяц Адар, уже первого числа в месяц Адар, נס מתריאשת הפורים בודית פסיבולית שתיר נצטוות שסלה הדר. אז רישה יתיבו שולחן ערוך וז'ה פסלו שית מגילה אי ופלניה את אתו אדנא איזה זאפא פורים. עיר אמור רבי משה איסטר, לשפיש את השולחן ערוך וכן נהוג. איתק פריניתא דל. ספש ויצוות פרוס כדאי מי בדרוגיך פרזניקי לי, תקיך פסמוזנטי פריצטבתי סיביית שלווה כתורס קאז'ת. וראש השנה, כדגדב נעזע פבידי את הפסלושת שופר, יען יבוד ובסביום גורדין. ניתמו מניע יבודית מניען, יא סמני ומיהו טרובית ושופר. וזמוז'נא אום פפרוסית, כשאתה בפירד נבו טרובילי ושופר, נקנון ראש השנה, אלא דבני די לפירד ראש השנה, וצ'סט ראש השנה. נטה כהניה וזמוז'נא. обязательство слушать шофары в Рошашана наступает сразу в время рассвета в день Рошашана, не на секунду раньше. Так же, как обязательство есть маца в Пейсах, наступает именно в ночь Пейсах и не на секунду раньше. А здесь такой странная вещь. Можно читать Мигила, послушать цвета Кестер уже с первого числа этого месяца, поскольку источник этого закона является то, что написано в Талмуде, как наступает месяц Адар, мы добавляем в радости, то есть мы добавляем во все вещи, которые связаны с исполнением заповедей в праздник Пурим. И мы возвращаемся к нашему вопросу, как можно этого объяснить, в чем заслуга месяц Адар, в чем заслуга праздник Пурим что он не ограничивает себя всего лишь на этот день, день Пурим, но распространяется на все 30 дней месяца Адар до Пурим и после Пурим. Очень интересно посмотреть в комментарии Раши, Раби Шломо Ицхаки, в Талмуде, в том Танит. И тоже он беспокоился. Этот же вопрос беспокоил и его. Почему же месяц Адар весь месяц является такой особой? ‫היון פישת הסוב, תקי סלבה, ‫זגד את שני סלבה פישת רשי. ‫היום גברית פצ'ימו, ‫כך נסטופה את מסי אדר נא דבבי תברדסטיו. ‫פסקולקה ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. רשי גברית תות קוי תעשו בסף פדניה. ‫דבה מסיץ אדר ונסטשודה פורים, ‫ומסיץ ניסן ונסטשודה... פסח איזכו דיזגיפית, איניססי אדני מסיצה, יפלט אמורות פלוצי האיצה ואותו כוי פקט דוה, אסוביך מסיצה, מסיץ אדרי, מסיץ ניסן, יפלט אמור גברית רשי, מסיץ אדרי וליצה אסובי, פסקול קטה, און נכון יצה ריאדם, אס מסיץ ניסן. זאת אומרת, ניא עוד שאין פניאטני סלווה, יס ליטק פצ'ימוז'ה, מסיץ ניסן, מניג גברים שתו ‫סביעתסט פסח, אירדסט פרזניק פסח, ‫רס פרניאצא נווי מסיץ ניסן, ‫איזאפא בידי פסח, ‫רס פרניאצא נווי מסיץ ניסן. ‫מיתא כווי ושתשתה ימתו כוות נשניה, ‫מסיץ אדר. ‫כווי ותנשניה משדו הדרי ניסן, ‫אתא דווי רזני מסיץה. ‫רשי נברניקה, נמיקא יתנם, ‫כווי תעשו בי גלובו כיווי, ‫כתורי יסת אימינב מסיץ אדר. и это тоже связано с его соседства к месяц Нисан. Но что он намекает? Что хочет Раши нам сказать? В 16 том в книге Лекутей Сихот Лубавельский Ребе обсуждает этот вопрос. Там очень длинная, богатая такая беседа Ребе по этой теме. Я скажу короткий пункт от этих слова, святые слова Лубавельской Ребе, וכשסנצת איתו מבלקותי שיחות ותנשניה אתווה. רבי גברית, עודשן אינטרס נביש. נאם קאז'צה שתוגלבני דין ומסיץ אדר את הצ'תירנצתווה אדר את הפורים. איבלג אדריה פרזניק פורים. וס מסיץ אדר, אימי תעשו באיסילה, איווי סמסיץ אדר נוז'נרד דבצה, איפסימום מסיץ אדר, מוז' נעוז'ה, איספלניאט כקי תזאפא בדי קטריסטיאזינס פרזניק פורים. נהיית גבר יותר רגע. ייסט אישו עדין דין, אישו עדין דין, ונתשה למסיץ אדר. קטורי יבלא יצא איסטוצ'ניקם, אינה פרזניק פורים, אינה פסי איסילה, קטוריסטיבטת מסיץ אדר. שתו את הזדין. ‫חלמוד ותום מגילה, ‫אז כזה ויתנם תכוי ויש. ‫כך מבידים וסביטה כסתר המן, ‫עוד שם מנוגה פדומל, ‫ככוי מסיץ בודי בודו ובראט, ‫שטוב בניום ריאליזבת, איבו פלן אב אונישטג'ניה ‫נדאבו גברי עסקה ונרודה. ‫בצ'ימו המן סטולקה מנוגה פדומל. ‫המן זנאל שטובי עסקה ונרודי, ‫המטסו בי סילה, ‫המטסו בפדירשקה. ‫לידו הייתה מומנטה ההיסטוריה ‫ניקטוני נמוג טרוגי טברי סקנרות, ‫תקטורי פפרו בבלי, עוד נצ'אלה איזיגיפטי ואופרה פרד יד עמלק, ‫זקון של יפלוחו. ‫הפתמו אמר זדל אל תקוי את ז'רביה, ‫שטו בפלוצת זנק ודברך ככוי מסיץ פתחד יאשי. זרביה פקזה עליהם ככוי מסיץ, מסיץ אדר. ‫לבינת מסיץ, מסיץ אדר. ‫אז כזה ואת נמוד רציף תלמוד. היא גבריית צמח המן שמחה גדולה. ‫כגדה המן הובידיל ‫שטוב מסיץ אדר פלוצ'ילה סוניבוב ‫ז'רב יזנק. ‫שטוב מנב מסיץ אדר ‫או מוז'ת ריאלי זבת סבוי פלן, נידי בוג. ‫או נוצ'ין רדה ולסה. ‫פצ'ימון תקרדה ולסה. ‫אז כזה למן מסיץ אדר ‫עודת שני דלנס מסיץ. ‫זאת אומרת, דלניבו עודת שני מסיץ. ‫בסקול כפסית מובת שיסלה מסיץ האדר. ורנולס ויודושפסי וישנבו פר ויספסטיל עברי סקבנה רודה, איבט שני ספסטיל עברי סקבנה רודה כתור, מיישר רבינו, משה רבינו. אז כזה למען, ויתא דין, עומר ספסטיל עברי סקבנה רודה. יתא זנת שתיאס ליספסטיל, יזה שיטניק עברי סקבנה רודה. עומר ותתמסית זנת שתתניחה ראשי מסית זלה עברי. אתא בילד לניב אוזנק. שוד לניבוי תמוזת ביטו דת שני מסיץ יוני ופלוצ'צה דיסטביטל נא ריאליזבץ צבאי פלאנה ותת מסיץ אדר. נו גברית מודרציב תלמוד מתום מגילה המן זביל עוד שם וז'ניביש. שתמייש רבנו ניטולקה ורנולס וידושה כסיביש נבו סיתמו ואדר מייש רבנו אירא דילסה ומסיץ אדר. סיתמו ואדרה את הדין רשדניה מייש רבנו ‫אי דין הילולה, דין כתור אבניום ‫און ורנול סבא יהודו שבי שנבו. ‫מוישה רבינו ז'ילס, ‫תוד וצאת לד, ‫או דין ודין. ‫אי סילה כתורייסטי ורשדניה, ‫מוישה רבינו, ‫גרז דה סילנייה, ‫גרז דה וישה, ‫צ'ם ודין כגדאון בלווינוס ‫דין ורנול סבא יהודו שבי שנבו. ‫אי פעט אמו גברית תלמוד. כשתו ביל איסטוצניק ספסניה איברייסקה ונרוד אב מסיץ אדר, פתיא גאודה, היא מן הדין רשדניה מוישה רבינו. תושתו מוישה רבנו רדילסה, סיתמו ואדרה, בלגדרייה אתא תסובי דין דין רשדניה מוישה רבינו, заслужили нашей предки чудо в Пурим, заслужили нашей предки спасения от Пурим, спасатель еврейского народа не ушел никуда. Он родился в этот месяц, и он как всю жизнь он спасал еврейского народа. Также тогда, когда Хаман хотел делать то, что хотел, мой Шарабейну подключил свою счастье, свой мазал, свою силу, которая получилась в день его рождения, и благодаря этого заслужили мы такая спасение в месяц Адар. Теперь получается очень интересная вещь. День рождения Моиши Рабейну, как пишет Раши, он является источник для многих радостных событий. ‫שאוזנצ'ת איסטודשניק דלמנו גרדס נאי סביתא. ‫בלגדרייה רשדניה מוישה רבנו ‫הזמינילס היסטוריה. ‫הזמינילס היסטוריה, ‫איברייסקא ונרודה. ‫בלגדרייה רשדניה מוישה רבנו ‫מפרזנבליה פסח ומסיץ ניסן, ‫המפרזנבליה שבועות ‫תרווניה תורה ומסיץ סיוון. ‫המנוגה לתפוס ליתא ומפרזנבליה פורים ‫מסיץ אדר. ‫לבוא טיפר מפנימיים ‫נמיוקה תורדיות נמ רשי. ‫רש ‫פתשמו נס מסיץ אדר וס מסיץ עימי תוקוי אסו בי סילה. ‫מדז'נרד וצפף סימו אתו במסיץ אגבי רית אמרה ששתו. ‫פסקולקה את הדוה מסיץ הפדריאד. ‫הדר איניסן כתור אבניך ונס יסט ‫צ'ודסני רדס נדמי. ‫הדר איניסן איזכוד איתסדנבו איסטוצ'ניקה. דין ראש דניה מוישה רבנו כתורי בלגדריה אתא ואה מפרזנבל אבניסן פסח אימי ופרזנבים פורים ומסיץ אדר. פלוצ'ייצה הוא דיווית אל ניביש. דרוזיה סיטשס נסטופה את את הדין סיתמו ואדר. דין רשדניה דניה מוישה רבנו. אתא עשו בי דין. את תות דין בלגדריה כתורי בו מי זסלוז'ילי פרזניק פורים. אי בלגדריה אתא וויש אתת מסיץ ובלייצה עודת שני שסליבי ‫סדרו והיא עירת דסני. ‫כגנן הסטופאי תקוי דין ‫מדג'ני פנימה את קקוי סילאי אסטי בית הדין. ‫לובאבסקי רבה פצ'ורקווי ‫כגדה רדילסה מוישה רבינו. ‫נפיסנש תובע סדום פיריפול נלסה, ‫דו חובני בז'סט ונעשוות. ‫היא את אני עשתה לסטול כתגדה קש די גוד, ‫כגנן הסטופאי תתא דין דין ראש דניה מוישה רבינו. ‫סנבז'אי יצב מיר. для еврейского народа во всех поколениях. Этот большой божественный свет, большая божественная поддержка, которая исходит от Моисея Рабейну и отправляется, направляется в адрес каждого от нас. Когда наступает этот день, мы должны в этот день принять на себя хороших решений. И в то, что касается изучения Тора, давать больше цдоки в этот день, брать на себя хороших решений в этот день, ‫התקדמי זסלוג'ין שתנית <עת> פריט שינה, ‫והפרווך דיסטוויתינא שתו במסית ביל שסליבי, זדרובי רדסני בלגסלב לוני, ‫שמא פרסטי ווריאלני סלבה ‫ותנשי נקש דו ותנס. ‫הגלבנה שתו באיתה דין וסקוריל, ‫זסלוגה עתה ודניה, רשדניה מוישה רבנו, ‫וסקוריל הפריחוד המשיחה. ‫היא עתה בודית אישו עד נא סביתה. אישו דין פרזניק, איסטוצ'ניקת אוריב לייצע, דין רשדניה מיישה רבינו. ז'ליים אינם סיים אוספחה, ברכה והצלחה, איטולקה חרושך נווסטייה איך חרושך סבית אבנה של ז'יזני.